עכשיו התחלתי. אוקיי, התחלנו. ערב טוב חברות וחברים יקרים עד מאוד, היום יש לנו שינוי מרענן קטן, אנחנו עושים את המפגש, מקיים את המפגש השבועי בשיתוף פורום שואה בר אילן, וישר אני אעביר לדוקטור מור פרסיאדו שהיא מרכזת הפורום את רשות הדיבור, והיא תנהל את המפגש הזה, וברכות ותודה רבה ל... דוקטור יוסף שרביט, שנשמע אותו עוד מעט, ידידינו היקר. בבקשה, מור. טוב, שלום, אז ערב טוב לכולם. אנחנו נפגשים היום במסגרת של פורום שואה בר אילן, ויש לנו את הכבוד היום לשמוע את דוקטור יוסף שרביט, ואני אציג אותו, ומיד לאחר מכן תתחיל ההרצאה. אציג למי ש... את כל הביוגרפיה המפוארת, בקצרה. דוקטור יוסף שרביט הוא מרצה לתולדות ישראל במחלקה לתולדות ישראל באוניברסיטת בר אילן ובמכללה האקדמית אפרתה. הוא מתמחה בהיסטוריה חברתית ואינטלקטואלית של יהדות אגן הים התיכון, צפון אפריקה, צרפת וארץ ישראל בעת החדשה, וכן בתולדות חוכמת ישראל בצרפת, ובתולדות האסכולה הפריזאית לחוכמת ישראל. דוקטור שרביט פרסם מחקר היסטורי מקיף אודות הרב יהודה לאון אשכנזי מניטו, והוא מחברם של 11 ספרים ועשרות מאמרים העוסקים בסוגיות. הבולט שבספרים עוסק בחכמי אלג'יריה וארץ ישראל במאה היוטט, שראה אור בהוצאה המדעית של הסורבון. עוד פרויקט וספר בולט נוסף שיצא בעקבות הרצאותיו בגלי צהל על יהודי אלג'יריה בעידן הצרפתי בהוצאת האוניברסיטה המשודרת, שמסכם את מחקרה בשפות הצרפתית, האנגלית והעברית. דוקטור שרביט הינו חתן פרס המנוח ופרס גאון למחקר וליצירה. בימים אלו דוקטור שרביט עסוק במחקר הדן בשורשי השואה והתקומה, והתרחשותן בארצות הנצרות והאסלאם, תוך דיון משווה בין תפוצות ישראל במאות תזיין כף. עד ימינו. אז שרביט, הבמה שלך. אוקיי, תודה רבה. אנחנו באמת היום נעסוק ואני... אראה לכם את המצגת, אשתף את המצגת. הנושא שלנו היום הוא הערות מתודולוגיות בחקר השואה בארצות האסלאם ובפזורה הספרדית, הבלקן, המזרח התיכון, צפון אפריקה וקהילות איטליה, צרפת והולנד. לא לדאוג, אני לא אעסוק בכל הקהילות באחת אחרי השנייה, אלא אנחנו יותר נעסוק ב... איזושהי התבודדות כוללת יותר, ואני פותח עם ספרו של פרופסור יעקב כץ, ההיסטוריון, הסוציולוג, פרופסור יעקב כץ, עת לחקור ועת להתבודד. הספר הזה הוא האחרון של המדוח, יעקב כץ, הוא עוקב אחר קהילות ישראל בארצות הנצרות מאז ראשיתם של ימי הביניים ועד לעת, עד לעת החדשה, מהלכו המתודולוגי ראוי לתשומת לב המחקר ההיסטורי בפזורות ישראל השונות. יעקב כץ התבודד והתמקד בגלגוליהן של שתי תופעות הנמשכות והולכות. המתח שבין היהודים לבין האומות הנוצריות, והחתירה של היהודים לשמר ולקיים את זהותם הקיבוצית. לדידו, בשתי התופעות הללו נעוצים השורשים של השואה ושל הקמת מדינת ישראל. כך ברצוני להפרד את שורשי השואה והתקומה ב-500 השנים האחרונות בארצות האסלאם ובפזורה הספרדית, יישומן וייחודיותן בעת החדשה. וכך יעסוק ספרי עליו אני שוקד, שואה ותקומה לראות את התמונה השלמה. בהרצאה הזו אתמקד באירוע המאה ה-20, ואבקש להעיר הערות מתודולוגיות בחקר השואה בארצות האסלאם והפזורה הספרדית, כאמור, הבלקן, המזרח התיכון, צפון אפריקה וקהילות איטליה, צרפת והולנד. מחקרי אודות הרב אשכנזי מניטו דרבן אותי להפליג למחוזות אלה ולהרחיב את יריעת המחקר אל מעבר לגישה האירופו-צנטרית.
אני רוצה להיות בטוח שאתם רואים את השיקופית השנייה. אוקיי. השנייה לא. אתם לא רואים את השיקופית השנייה? לא. אז את אומרת שמשום מה אני מתפלא. עכשיו אנחנו רואים, אנחנו צריכים לראות מפה, נכון? כן. אז אני פשוט, אני רואה שאני אצטרך כל פעם לעבור לשקיפות הבאה באופן כזה שאתם כן תראו. אם כן, אין בכוונתי לעסוק בכל קהילה וקהילה, אלא להציג מרחב קהילתי שהיה בשותפות גורל עם תהליכי השואה, במובן הרחב והעמוק שלה, במינונים שונים ובחלקים שונים של תהליכי השואה. היהודי באשר היה שם היה על הכוונת, ולכן נכון יהיה לדבר על שואת העם היהודי. אני פה במפה מראה לכם את הפזורה הספרדית, הפזורה הספרדית והפורטוגזית, שזה במידה רבה היידוח, מבחינת, לפחות מבחינת התקופה החדשה, מספרד ומפורטוגל גלו לצפון אפריקה, לאימפריה העות'מאנית, לאיטליה, כמובן לארץ ישראל, ולצפון אירופה, במיוחד להולנד ולגרמניה ולאנגליה, ואף לצרפת בחלקים שלה. זה מבחינת המושג הפזורה הספרדית. יש גם כן מושג נוסף, והיא ארצות האסלאם. לא בכל ארצות האסלאם הגיעו מגורשי ספרד, ואנחנו נראה את ההבחנה הזו בין ארצות האסלאם והפזורה הספרדית. ואתם, אני עברתי שיקופית, אני עכשיו... רואים, שיקופית שלוש. כן, כן. אני פשוט אעשה כל פעם את הדבר הזה, אני אוריד. בקיצור, אני אתקדם לפי מה שאני מבין שזה צריך לעשות. הנה פה אתם רואים מפת העולם, ואנחנו נעסוק בארצות שנשלטו על ידי גרמניה, הכוונה ליוון, יוגוסלביה, בולגריה, חצי האי קרים, חלקים מקווקז, קהילות קטנות בהולנד, גרמניה, צרפת ואוסטריה, בארצות בשליטה בנות הברית של גרמניה, איטליה, ומושבותיה לוב ואתיופיה, מושבות צרפת של וישי בצפון אפריקה, אלג'יריה, טוניסיה, מרוקו, ובלבנט, סוריה ולבנון, ולבסוף במדינות המוסלמיות הניטרליות, עיראק, טורקיה, איראן ואפגניסטן. טענתי המרכזית היא שמרחבים אלה אינם מנותקים מזירות השואה המרכזיות, אף מקיימים אינטראקציה רבת משמעות. ובעצם בכך אני סובר שהגישה האירופוצנטרית או עושה דיון קהילתי, קהילה, הוא דיון שנוטל ממד מאוד מאוד חשוב של האינטראקציה שהייתה בין הקהילות השונות במרוצת מלחמת העולם השנייה. ושוב אני טוען שמדובר במציאות שאין אין מציאות של נחתך לי איזשהו חוט, אני מצטער. הנקודה השנייה המשמעותית שאני מבקש לציין, שמחוללי השואה הם לא רק הנאצים. הנאציזם, המחקר הוא מתמקד מאוד בפרוטוקולים של ועידת ואנזה, במסמכים שבהם היטלר מכריז ב-39, אחר כך ב-41, מסמכים שונים שמתמקדים ברצון לפתרון סופי ולהשמדת היהודים. אני חושב, ופה אני קצת אהיה קצת אקטואלי, אבל אין ספק שיש לזה משמעות, לקרי פרשת פולארד, אך מחדדים תובנה יסוד לפי הנאציזם היה קצה קרחון של תרבות שלמה שביקשה לחולל את שואת העם היהודי מקדמת דנא. קשה מאוד לא לחבר בין מספר המאורעות.
ברק אובמה, נשיא ארצות הברית, חותם על הסכם גרעין עם איראן המבקשת ומצהירה ללא לאות על השמדת ישראל ב-2015. ארצות הברית נמנעה מלדווח לישראל על תוכניות ההשמדה הכימית והגרעינית של מדינות ערב, ויונתן פולארד, פולנסקי, אני מציין את שמו היהודי, אפשר לומר, הפר את השתיקה בסמרת שיער. ארצות הברית נמנעה מלהפציץ את מסילות הברזל המובילות לאושוויץ, למרות שידעה בבירור על טיבו של מחנה אושוויץ בירקנאו, הימנעות מקפיאת דם. האם רצף בהוראות זה מקרי? רעיון של שואה לישראל לא פס מן העולם, תרבות שלמה מקדמת דנם נקשה ועודדה מבקשת לחולל שואה בעם היהודי. אין זה נכון למקד את מאורות השואה בגרמניה הנאצית, שכן זו זכתה לשיתוף פעולה אקטיבי ופסיבי מצד מעצמות הציר ובנות הברית כאחד, ודאי מצד משתפות הפעולה המוצהרות והמדינות הגרורות, אולם לא פחות מצד העולם החופשי והמוסדות הבינלאומיים במניעת הגירה לארצות שונות, כולל לארצות הברית, וחסימת העלייה לארץ ישראל על ידי הבריטים, במניעת יציאה המונית של יהודים מגרמניה ומארצות מזרח אירופה, ערב פרוץ מלחמת העולם השנייה, בהפצת תועדה שקרית ומוליכה שולל, לפיה יש להשקיע בניצחון צבאי מזהיר ככל האפשר על גרמניה, וכך להביא למזור לכל המדוכאים בארצות הכיבוש, קיומה של ועידת ברמודה על ענייני פליטים חסרת התוחלת ב-43 בזמן שפתרון הסופי היה כבר ידוע לכל, הקמת ועד אמריקני תחת לחץ ציבורי כבד שהושיט בשלי המלחמה סיוע מועט מדי ומאוחר מדי, האפיפיור פיוס ה-12 שקשר קשר של שתיקה ונמנע ממחאה ומהוקעה מפורשת של פשעי הנאצים, להם היה מודע, תוך שהוא מציל יהודים ומעניק מחסה במנזרים עם מחשבת שמד זדונית. הצלב האדום שלא נקף אצבע וששיתף פעולה עם ההודעה המפורסמת של מחנה טרייזנשטאט, ומה שלמה שהייתה במלכוד מלא בארצות ערב ובערב. רק פינלנד, דנמרק, בולגריה ואיטליה תיזכרנה כמי שלא נכנעו להיטלר. מחתרות, מקי, רזיסטנס, ו-27,000 חסידי אומות העולם שהיו איים בודדים באוקיינוס גדול של זדון. מה שאני מבקש לומר, שיש פה דיון תרבותי חובק עולם שאינו מתומצד בנאציזם, בין הסהר לצלב. זה בעצם אחד הממצאים שאני יותר ויותר מגלה. מי שרוצה קצת יותר להבין למה כוונתי, מוזמן לבוא לעיין בסיור שקיימתי בעיר העתיקה, שבה היום אני עוסק בשורשי השורשים התרבותיים בארצות הנצרות והאסלאם של הרייך השלישי. יש לראות את השואה כתהליך החובק את העולם היהודי כולו בארצות הנצרות כבארצות האסלאם, שנאת ישראל, אנטישמיות מודרנית ומדיניות מפלה, ההופכים את הצלב ואת הסהר לכדי צלב קרס, המוביל למדיניות השמדה, אותה אלה גם אלה מבקשים ליישם ולממש, ועימם מבקשים לשתף פעולה באופן אקטיבי. וזה מביא אותי לשיקופית הבאה. אני מבקש לראות את התמונה השלמה, ושואת העם היהודי הוא הקונספט המתבקש מתודולוגית, חינוכית והיסטורית. ההתמודדות שלי היא בהרבה שלבים של המחקר, של העבודה, זו התמודדות היסטוריוגרפית עם החוקרים שעסקו ביהדות ארצות האסלאם בתקופת השואה, זה מיכאל המטבול, מיכאל לסקר, חדיה בלונקה, אלון קונפידו, דן נחמן, דן נתן ויינשטוק, רוברט סטלוף, חיים סעדון, מרטין גילברט. ואני מתחיל במטס שאירה ב-2003 מעל אושוויץ. ברביעי לספטמבר 2003 נערך מטס מעל אושוויץ בהובלה של תת-אלוף אמיר אשל. אשל ביקש ביד ושם מספר שמות של יהודים שיצאו במשלוח לאושוויץ באותו יום, 60 שנה קודם לכן. למרבה הסמליות נמסרה רשימה
של מספר יהודים יוצאי קהילת אלג'יריה שיצאו מדרסי צרפת לאושוויץ. אני פה מצטט את השמות, מטס ישראלי מעל אושוויץ, אמיר אשל מחזיק ברשימה של יהודים ילידי אלג'יריה, כן, איש יד ושם, איש יד ושם, כשהוא התבקש למסור את הרשימה הזאת, הוא מסר את השמות הללו, והוא לא שם לב שהוא ברביעי לתשיעי 1943, נשלחו מדרסי סילביאן אמר, ג'ורג' סספורטס, אסתר לוי ולנסין. פשוט הוא רצה, אמיר אשל, שבטיסה מעל אושוויץ יהיו לו כמה שמות, כמו שקצת מזכיר את אילן רמון, שגם כן הלך לחלל עם כמה וכמה שמות וכמה וכמה סמלים. אם כן, סיפור זה עשוי להעביר שהשואה שהפכה לרכיב משמעותי לטוב ולמוטב של הזהות הישראלית, חלה על כל יהודי באשר הוא שם. הוא עשוי להדהיר קונצפט שואת העם היהודי, אשר עשוי להפרות את ההיסטוריוגרפיה של השואה בתפיסה רגיונלית ועל כן תפיסה חלקית ובדירה לתפיסה כוללת הרואה את התמודה השלמה. הנאצים שביקשו לראות עולם ללא יהודים, כדברי פרופסור אלון קונפידו בספרו World Without Jews, ראו כל יהודי, הנאצים ראו כל יהודי כמי שעל הכוונת. לצערנו יהודי אירופה נפגעו באופן דרמטי, שליש מיהודיה דכחד במפלצתיות אין קץ, מפלצתיות המערערת תחת המושג נאורות המיוחס לא פעם למדינות אירופה. ראינו בבירור כיצד הצלב בין האלפיים סלל את הדרך לצלב הקרס. וזה מביא אותי לשיקופית הבאה. התמודדות, ואולם, סומה עלינו לא להגדיר את השואה כאירוע מקברי המסתכם במספר נרצחים, אלא כאירוע תהליכי מתפתח ומסלים, שראשיתו בחקיקה מפלה, והמשכו בגטואיזציה, אריזציה, בידוי יודנרט, הקמת מחנות ריכוז ועבודות כפייה, ואחריתו במשלוח למחנות השמדה. גבירותיי ורבותיי, אני פה מציין את ההגדרה שלפיה השואה היא איננה אירוע שמסתכם במספר נרצחים. ההיסטוריונים נוטים להימשך למספר הנרצחים כדי להצביע על אירוע של שואה, ולפי הבנתי לא כך בני הדברים. אני באמת שמח שפרופסור דן מיכמן מבר אילן וראש יד ושם מביא באחד ממחקריו את המילים הבאות: הפתרון הסופי היא תוכנית שהלכה והתפתחה, לא תוכנית מתוכננת היטב באופן מסודר בראש ויוסמה על פי תוכנית הפתרון הסופי ויוסמה על פי התוכנית. הפתרון הסופי הלך והתגבש בניסוי ותאייה תוך תרומתם של רבים בכל מקום ומקום למציאת הכלים שאפשרו את המימוש, סליחה על הטעות דפוס. ואם כן, מה שאני מבקש לומר זה שאם אכן השואה היא תהליך מתפתח ומתפתח ומסלים, הרי שהשואה פגעה גם במקומות אחרים מחוץ לאירופה, בוודאי בצפון אפריקה. יתר על כן, השואה איננה רק שמד והשמדה, היא לא רק התרחשות סתנית בה הצורר היה עסוק בפתרון הסופי, אלא גם ההתרחשות המפוארת, שבה הקורבן לא רק ספג מכות, כי אם השיב מלחמה שערה, כדברי פרופסור לוסי דוידוביץ', במרי התנגדות פיזית ורוחנית, פרטיזנים ובחתרות, ובאהבה הגדולה שהרעיפו בני העם היהודי, ובתי מעט מחסידי אומות העולם, על קורבנות אותה אימה, כדברי הסופר אהרון אפלפלד. זאת אומרת שיש פה כמה וכמה פרמטרים לשואה, ואנחנו נראה את כל הפרמטרים הללו במקומות רבים.
השואה מבוססת, אני מקווה שאתם רואים את השיקופית הבאה, וילה ברחוב ורדזקן, השואה מבוססת על נפרדותה המוחלטת, שימו לב, זה גם היבט מתודולוגי רב חשיבות, ממלחמת העולם השנייה שעמדה ברקע. כלומר, עלינו להפריד בין הנתיב האסטרטגי הנבדל מהנתיב האידיאולוגי, בבחינת ההפחדה התהומית בין אושוויץ להירושימה, כפי שעושה אותה גר הצדק הדוקטור אברהם לבני בספרו המונומנטלי שיבת ציון נס לעמים. בעוד שהאוריינטציה האירופאית של היטלר ועושה דברו במכונת ההשמדה מוכחת, הרי שלא פחות נהיר שתורת הגזע הנאצית כוונה אל כל יהודי באשר הוא. מסמך ורנזה, שבו 11 מיליון יהודים מתוך 16.5 מיליון היו על הכוונת. ושבמהלך המלחמה, שואת יהודי אירופה גלשה אל מחוץ לגבולות אירופה, בצפון אפריקה, במזרח התיכון והקרוב. ניתן לעקוב במדויק אחר החלת הפרמטרים של השואה בחלק באזורים אלה, עד כדי הגעת חלק ביהודיהם אל סף שואה בשלמותה ואל מציאות שהייתה כפסע אל מאורעות השואה, במיוחד בצפון אפריקה הצרפתית והאיטלקית. דרך אגב, פה אתם רואים את המסמך של ורנזה, ובאמת דן ניכמן מאוד מאוד מערער ומפריך את האמינות של המסמך הזה, כי היו הרבה מאוד שנים כל מיני מסקנות למחקר, שהבולטת שבהם זה מה שאתם רואים פה, צרפת, שמכילה, הנה אתם רואים, פרנס, צרפת, החלק, פרנקיש, החלק הצפוני הכבוש על ידי הנאצים, היה מנה 165 אלף יהודים, לעומת החלק הלא כבוש של משטר וישי, שמנה 700 אלף נפש. הרבה שנים טענו שזה בעצם המקור לכך שהיהודי צפון אפריקה, כן, מרוקו, אלג'יריה, טוניסיה ולוב, במיוחד המרוקו הצרפתית, במיוחד המגרב הצרפתי, מרוקו, אלג'יריה וטוניסיה, הרבה שנים אמרו, הנה המספר של כחצי מיליון יהודים נכלל בתוך מסמך ורנזה, בתוך המספר היהודים בצרפת. ולא כן, דן מיכמן שוב בודק את הדבר הזה, ומפריך באמת כמה וכמה חלקים מן האמינות של המסמך הזה, ובהחלט זוהי תרומה מאוד חשובה, בוודאי לתזה שלי. די להציג, ופה אני נכנס קצת יותר לאובי הקורה, די להציג שאלות ודמויות מפתח המחברות בין קצות זירת השואה, שבאמצעותן נוכל להביט נכוחה על התמונה בשלמותה. והשאלות האלה הן כמובן שאלות רטוריות שיש להן בהחלט מענה במחקר, אבל לפעמים אין להן מענה, אבל אנחנו יכולים דרך זה להגיע למסקנות לא מבוטלות. מה היה מתרחש לעולם היהודי אם תנועת זרועות המלקחיים הנאצית הייתה צולחת, והקורפוס האפריקני מחד בצפון אפריקה, והדיוויזיות הגרמניות במבצע ברברוסה מאידך גיסא, היו נפגשים באמצע הדרך, דרך ארץ ישראל והלבנט. הלבנט זה סוריה ולבנון. כן, אם כן, אם הרומל בצפון אפריקה ומבצע ברברוסה באירופה, כן, כמובן הניסיון של היטלר לכבוש את רוסיה בברית המועצות, אם התנועת המלקחיים הדרומית והצפונית היו נפגשות דרך ארץ ישראל, מה היה קורה? ואנחנו יודעים, אנחנו סוברים שאנחנו יודעים מה היה קורה, מיד אנחנו נראה זאת באמצעות שתי הדמויות שאתם רואים פה בתמונה, מצד אחד וולטר ראוף,
ומצד שני חאג' אמין אל-חוסייני. אם כן, מה היה מתרחש לקהילות היהודיות בצפון אפריקה אלמלא מבצע לפיד ותבוסת איטליה? מדוע נשלח וולטר ראוף, המומחה למסעיות גז, הן בחלמנו, הן בסרביה, הוא נשלח מיד לטוניסיה, הוא היה איש אס-אס, הוא היה מופקד על הנתיב האידיאולוגי. הנה פה וולטר ראוף, שהוא היה שייך לאייזנס קומנדו מצרים, שהיה אמור ללוות את גייסות רומל, כשהוא היה כבר עם הרבה מאוד ניסיון שואה, בחלמנו בסרביה, הוא נשלח לטוניסיה, כאשר הראה מבצע לפיד, שאני עוד מעט אדבר עליו, והוא הביא לכך שווישי הובסה, והבעלות הברית פלשו למרוקו ולאלג'יריה. ובסופו של דבר, כתוצאה מכך, הצרפתים אפשרו לנאצים, לגרמנים, לפלוש לטוניסיה למשך חצי שנה. ושם הם שולחים את וולטר ראוף כדי לממש את השואה על אדמת טוניסיה. ברוך השם, הזמן היה קצר, חצי שנה, על כן לא הספיק לממש את זממו, אף על פי שאנחנו נראה שכל הפרמטרים של שואה, חקיקה מפלה, גטואיזציה, אריזציה, במחנות כפייה, מחנות עבודת כפייה ומחנות ריכוז, כ-76 מחנות ריכוז היו ברחבי צפון אפריקה. ואני, אם כן, ראוף, בהחלט נשלח על מנת לממש את התוכנית הפתרון הסופי על אדמת טוניסיה. והוא סבר, הוא האמין, שאם הכל יעלה יפה במרכאות, והאייזנס קומנדו של מצרים היה אמור ללוות את גייסות רומל, ואחר כך לממש את שואת צפון אפריקה, וזה מאוד מאוד חבר לתוכניתו של חאג' אמין אל-חוסייני להקים משרפות בעמק דותן, וכאמור לממש את השואה של יהודי צפון אפריקה והמזרח התיכון. מה היה גורלן של הקהילות היהודיות באפגניסטן, בה המשטר היה חשוף להשפעה הנאצית, בעיראק, שהפרהוד בה בחג השבועות ב-1941, דבעה מהפיכה פרו-נאצית באיראן, רזה שח הפרו-נאצי, המחליף את השם של פרס לאיראן, כדי להצביע על הארים האותנטיים, בסוריה ולבנון בה היה משטר וישי, אלמלא מבצע ברברוסה ופלישת בעלות הברית למזרח הקרוב וללבנט. זאת אומרת שאם היה צולח מבצע ברברוסה, היה מצליח, ולא היו פולשות בעלות הברית, הברית המועצות ואנגליה, פלשו לאיראן ולעיראק ולסוריה ולבנון, אלמלא הפלישה הזאת, מה היה קורה לקהילות הרבות הללו במזרח התיכון ובצפון אפריקה? יתר על כן, מה היה עולה בגורלו של היישוב בארץ ישראל אלמלא תבוסת אל עלמיין באוקטובר 42 והכשלת מבצע אטלס, מבצע אטלס שהיה בעצם מבצע שנועד להרעיל את כל גוש דן, 160 אלף יהודים, וכמובן לסייע בידי הגרמנים להשתלט על כל ארץ ישראל, וכמובן לממש את התוכניות הפתרון הסופי בארץ ישראל, בעמק דותן כאמור. מה היה מתרחש בטורקיה הניטרלית, ש-55 אלף יהודיה באזור האירופאי היו על הכבדת של הצורר במסמך ונזה, אלמלא התפנית ביחסיה עם גרמניה הנאצית ב-44. כיצד הייתה נתפסת דמותו של חאג' אמין אל-חוסייני?
אילו הובא לדין בישראל על שיתוף הפעולה שלו עם היטלר, על תוכניותיו להשמיד את היישוב היהודי בארץ ישראל, ולהשמיד את יהודי ארצות האסלאם במשרפות עמק דותן, וכאחראי להפצת התעמולה הדאצית ברדיו ברלין, בלשון הערבית, אל מרחבי ארצות האסלאם, וזאת עוד בטרם משפט אייכמן, ואף משפט דמיאניוק. יתר על כן, לקהילות היהודיות הספרדיות ברחבי אירופה, בבלקן, באיטליה, צרפת, בהולנד, שמאה אלף מבניה הושמד, התאפיינו קווי ייחוד בקורותיהן בתקופת השואה. אנחנו נראה עוד מעט, אני מקווה שהזמן ירשה קצת להרחיב בזה, שבקהילות הספרדיות, בבלקן, בצרפת, באיטליה ובהולנד, יש גורל ייחודי מיוחד לקהילות הספרדיות. ואולם, ייחודיות זו לא האפילה על שותפות הגורל שהמשורר ואיש החינור בלפור חקק עמד עליה בקידתו לכ-180 יהודי בגדד שנרצחו במאורעות הפרהוד. אין ספק שדברי חקק היו לי למקור השראה כהיסטוריון המבקש להביט על התמונה השלמה. וכעת הייתי רוצה טיפה יותר להגיע לכמה וכמה דיוקים וכמה וכמה הדגשים. בקצרה יופי, כי אנחנו כבר ככה לחצי שעה, בסדר? אז זאת אומרת שאנחנו עוד כמה דקות? עוד 5 דקות. אוקיי, אז בסדר. אז יהודי ברחבי טוניסיה, ברחבי צפון אפריקה היו 76 מחנות, וברחבי טוניסיה היו 46, ביזרט החשוב שבהם. פול גז, שאתם רואים פה את הספר שלו, היה ראש היודנראט בטוניסיה. הרב משה חלפון הכהן בג'רבה, הוא התעסק בשוד של 50 קילוגרמים זהב, שהוא התמודד עם הדבר הזה, והוא הביא את החלק מן הזהב. במחנה ג'אדו בלוב הגיעו 2,600 יהודים, רוב יהודי קירנאיקה, כן, לוב היא מחולקת בין קירנאיקה לטריפוליטניה, ובמורכבות היחסים שבין איטליה לבין גרמניה, הוגלו יהודי קירנאיקה לטריפוליטניה, כ-2,600 יהודים, מתוכם 600 נספו. 210 מיהודי לוב הובלו לברגן בלזן, אלו שהיו נתינים בריטים. 100 מיהודי לוב הגיעו לאינסברוג שבמערב אוסטריה. לא בכדי יהודי לוב, טוניסיה ומרוקו כלולים זה מספר שנים בקרן תביעות ניצולי השואה, ואושרו הטבות ליוצאי אלג'יריה, מרוקו ועיראק. סביר להניח שהדיון מסביב למופתי וחוק הפליטות בארצות ערב מעוררים למחשבה ולראייה כוללת, כפי שראוי שיהיה. שותפות הגורל של העם היהודי בכללותו, שהיווה כולו יעד להשמדה, עשויה להציג קונצפט כולל ולחשוף נתיבי מחקר חדשים. אני פה מראה תמונות מספר ביחס לבלקן, יוגוסלביה, בולגריה, יוון. אנחנו רואים את לאון כהן מסלוניקי ששחזר וסיפר על ההתקוממות של הזונדר קומונדו בתאי הגזים, המרד היחיד באושוויץ בירקנאו שנעשה על ידי יהודי סלוניקי. פה אנחנו רואים את מלך בולגריה, ואני מצטט פה את פרופסור חניה בלונקה שאומרת שיהדות יוון הייתה כגשר לסיפור המזרח, לסיפור המזרח, זאת אומרת שיהודי המזרח פתאום מקבלים יותר קונוטציה, יותר אקטואלי ויותר רלוונטית בהקשר של יהדות יוון. כמובן, יוון הייתה כבושה בין גרמנים, איטלקים ובולגרים, לכן לכל חלק וחלק יש התפתחויות מהתפתחויות שונות. אני מצטט לקראת סיום את דן מיכמד, שאומר שאם המושג השואה מתפרש כמכלול רדיפות היהודים ורציחתם בימי קיומו של המשטר הנאצי, ביצוע הגרמנים ובעלי בריתם,
אזי גורל יהודי צפון אפריקה צריך להיכלל בו. ואולם, יהודי צפון אפריקה לא נכללו בדיונים הספציפיים על יישום הפתרון הסופי של שאלת היהודים בישיבה שהתקיימה בוורנזה בינואר 42. זאת אומרת ששוב, הנה פה אתם רואים את המפה על 30 המחנות במרוקו ובאלג'יריה לאורך מסילות הברזל הטרנס-סהרית, כשג'לפה מכונת כמחנה בוכנוולד צרפתי. אנחנו, יש פה כמה וכמה הערות מעניינות מאוד מבחינה מתודולוגית, מבחינה ויזואלית, כן? כי דוקטור איבון קוזלובסקי גולן מדברת על כך שתודעת השואה היא גם עניין ויזואלי, ואני לא אתעכב על כך. יש פה כמה וכמה מחקרים וכמה וכמה דמויות מרתקות, כן, בצרפת ובאיטליה, השחיין האולימפי אלפרד נקש, שאשתו וביתו, הוא יליד קונסטנטין באלג'יריה, שביתו ואשתו נרצחו במקום באושוויץ, הוא חזר, ברוך השם, משם אבל שבור, אבל הוא היה אלוף אולימפי בשחייה. ויקטור יוב פרז, שיש סרט מרתק אודותיו, שהיה אלוף איגרוף, ושנרצח ממש בצעדות המוות. יש פה ספר חשוב מאוד של ניטה מפז זילבר, שהיא כתבה על היהודים המזרחים בצרפת הכבושה, שגם בהם פגע הצורר. פה יש סרט מרתק על יהודי טורקיה שניצלו בידי שגריר טורקיה בצרפת, וממש הוא הוכרז כחסיד אומות העולם. גם אבדול חוסיין סרדרי, איש מרתק ביותר, הציל 2,400 איש בתועדות שונות, ממש הוא עבד על המשטר הנאצי. כמובן יהודי הולנד שהושמדו, בעוד ש-80% מכלל יהודי הולנד הושמדו, הרי שהושמדו 95% מכלל הקהילה הספרדית הפורטוגזית בהולנד. רק 94 יהודים שרדו מבין 5,000 נפש. זה באמת גורל מיוחד מאוד היה ליהודי הולנד. כמובן, המדינות המוסלמיות הניטרליות הן גם כן מרתקות ביותר, יש המון המון סוגיות שעולות מכך, כן, בקשר של רזה שח, של מלך אפגניסטן האחרון, וצבא אנדרס, שבו היו ילדי טהרן, שהגיעו 716 ילדי טהרן, ההפיכה של רשיד עלי אל-קילאני בעיראק ובהוראות הפרהוד, וכמובן הוועד ההצלה שנועל על ידי חיים ברלס, וכל מה שקשור להצלתם של יהודי הונגריה ומזרח אירופה באמצעות ועד ההצלה. יש פה כמה וכמה ויכוחים מרתקים מאוד מהבחינה ההיסטוריוגרפית, ואני מסיים. אם כן, שואת העם היהודי, זה מושג שאני חושב שמתבקש קונצפטואלית, יהודי אירופה ויהדות ארצות האסלאם משיקים וקשורים, דינמיקה, תנועתיות ואינטראקציה. ונכון לסיים בדבריו האלמותיים של עזריאל קרליבך, החוברים לדברי קונפינו בהם פתחתי, עורך מעריב כותב, הם לא הרגו אותם מפני שהיו חלשים מהם, אלא מפני שהיו טובים מהם. לא הרסו את הגטאות מפני שהפיצו חיידקי טיפוס ומגפות, אלא מפני שגם בצפיפותם הפיצו קרני אור וחיידקי קדושה, שהטמאים לא יכלו להם לעמוד בפניהם. הם לא הציתו את בתי ישראל בעיירות, אלא מפני שהאינסטינקט לחש להם, אלה הם הבתים היחידים בעולם שבנה לעצמו עם מבלי לעשוק עם אחר. הם התפרצו לחדרי הבתים האלה, מפני שהרגישו שבפינות האפלות ההם, בכל הדוחק ובכל התלאה, מקדדת ירושת דורי דורות של כיסופים וחיים טהורים, של יראת החטא, של ביטול כל ממלכות הארץ, לעומת מלכות שמיים. הם שיברו את ראיתי הבית, מפני שאפילו בביתו של האחרון שבישראל, עמד שולחן שיהודי כשר, בסעודתו הצנועה, העלה אותו לדרגת מזבח. הם ניפצו את הביתות, מפני שגם מקרשי עץ אלה עלה עליהם ריח חיים משפחה,
הישראליים הזקים וחדק את החזירים כאשר יחדקו עדים מרעילים. הם התעללו ביונקים אילמים, מפני שכבר ממבטו של ילד יהודי בן יומו מבריקה תביעת הצדק ומסדברת עדי רשעים. הם התפרצו לעליות הקיר, מקום שם ישבו תינוקות של בית רבם, ועסקו בתורה בקול חנוק, מפני שכל עוד כל זה נשמע בעולם, אין השטן יכול לישון במנוחה. הם חיללו את כתבי הקודש, מפני שמהאותיות המתות בוקע הקטרוג, הלגלוג, הבוז לכל ישותם. עליך הורגנו כל היום. תודה רבה לכם. תודה, מור, את או אני? אני, יופי, אני לא הבנתי דבר אחד, אתה מסתמך על מחקרים ועל המון אינפורמציה שהעברת ככה בצורה ברורה ונראה, אבל בסופו של דבר, מה החידוש, ככה בשתי שורות, בקצרה, שאתה רוצה בעצם לחדש לנו, ואולי זה קשור, אבל איך אתה רואה את השואה כחלק מהמהלך הארוך הזה של ה-500 שנה שאתה מנסה לצייר לנו בעצם? כן, אני חושב שזה אפילו יותר מ-500 שנה. אני ציירתי בצורה קצת ציורית שתי ציוויליזציות, ציוויליזציית השואה וציוויליזציית התקומה, שקמו בתשעה באב שנת 70 לספירה. ולמעשה שני הנתיבים הללו, שתי הציוויליזציות הללו, הן פועלות באופן מקביל, הן פועלות באופן עקבי, בכל אחת לפי שיטתה, כל אחת לפי גישתה, והדבר הזה עוד יותר, התהליכים הללו עוד יותר מתבססים ומתרחבים במאה ה-16. מצד אחד, ציוויליזציית התקומה, שהיא מעודדת מאוד את תקומת מדינת ישראל, במיוחד בצפת המעתירה, לעומת מה שקורה במיוחד עם מרטין לותר, שהוא לפי רבקה שכטר, דוקטור רבקה שכטר, היא בעצם השורש התיאולוגי לרייך השלישי. מאוד כדאי להכיר את המסמך הזה, ו מדובר בעצם בתהליכים מאוד ארוכי טווח ומאוד עמוקים. אני סובר שאין להתייחס לתקופת השואה בת זמננו כדבר נקודתי וכדבר שמתקיים ברמה של מדינה אחת שהובילה את התהליך הזה. כמובן שלגרמניה יש בהחלט זכות מפוקפקת להיות המנהיגה והמובילה, אבל היא מהווה קצה קרחון של תרבות שלמה, גם בארצות האסלאם וגם בארצות הנצרות, וזה בעצם דבר שצריך הרחבה והעמקה. אלון קונפינו באמת הולך בכיוון הזה, קצת בצורה כמובן נקודתית, הוא מתמקד בתרבות הגרמנית, והוא מנסה לומר שלא מדובר רק בציוויליזציה של תורת גזע, אלא יש בה תרבות עתיקת יומין שהיא מבקשת להגיע למכורה בעולם התרבותי, והדרך הטובה ביותר לעשות זאת זה על ידי הכחדתו של העם היהודי. יש פה גישה יותר תרבותית ופחות שעוסקת באידיאולוגיות תורת הגזע. וכמובן שתורת הגזע והתפיסות הגזעניות ודאי שהן קשורות באבותות במה שמתרחש במאה ה-20, אבל הדבר הזה יונק משורשים תרבותיים יותר עמוקים. בסדר, נראה לי נסתפק פה, תודה רבה ליוסי. לא, רגע, שנייה, אולי יש לי עוד מישהו שאלות? מישהו רוצה להעיר משהו או לשאול? רק בקצרה, כי אנחנו כבר חורגים בלא מעט זמן, אנחנו משתדלים ככה להצמד לזמנים,
אבל לא רציתי להפריע למהלך של ההרצאה. טוב, כמובן זהו קורס שלי נותן במשך שנה שלמה, וכמובן... כן, כן, אנחנו פה, זה היה טעימה בהחלט, וטעימה טעימה כמו שאומרים. יודי, את רוצית להגיד משהו? תודה רבה יוסי, זה היה מאלף, מרתק, ולמדנו המון. תודה רבה, תודה רבה ג'ודי. אז נראה לי אנחנו נסיים פה, רק כן, אני טוב. רוצה להזכיר ששבוע הבא יש לנו את דוקטור פנינה רוזנברג שתדבר על צ'רלי צ'פלין והדיקטטור הגדול, וזה נראה לי בול הנושא שככה מתאים לסגור לנו את סמסטר א', סליחה, ולהוציא אותנו לחופשת סמסטר ארוכה שבמהלכה ננוח קצת מההרצאות השבועיות האלה כדי לתת כוח להרצאות של סמסטר ב'. ואני מבקש בכל זאת להודות למארגנים את ההרצאות החשובות הללו, ואני מודה לכל המשתתפים על השתתפותכם. תודה רבה, נתת לנו הרבה חומר למחשבה. בהחלט ההרצאה הזאת עוד תלך איתי בטוח. תודה רבה. תודה רבה. וההקלטה כמובן תעלה לאתר, אז אפשר להמליץ עליה לכל מי שנראה לכם שהנושא מעניין אותו, ואפשר כמובן להמשיך לדון במייל. לילה טוב לכולם, תודה. בנימה אופטימית זו ניפרד, נאחל לבריאות שלמה לג'ודי אחרי החיסון הרביעי. היא מקדימה את כולנו בכמה שלבים. אני קשישה, אתם ילדים. כן, מה לעשות? יש פה ילדים, יש פה תינוקות. רק בריאות, ושיהיה רק טוב לכולנו. תודה רבה לכם, כל טוב לכם. להתראות, להתראות. בלילה טוב.